וואי, איזה שעמום, תאמין לי דמבו, מאז שבר וחנן החליטו להתחתן, כל היום משאירים אותנו לבד בבית. בל, ומה אני אגיד? בשביל זה עשיתי עלייה לארץ. דוס פרו אני צריך לקבל על זה. תאמין לי, אין לי מושג בשביל מה עשית עלייה לארץ. מילא היינו גרים בתל אביב, לפחות שם יש דוג ווקר. איזה תל אביב, חבר שלי זיזו בנתניה, צופה לים, משקיף, ואנחנו פה בגינה. תאמין לי, זה הבעלים שלו, לוקחים אותי לנתניה, אתה מבין? הבעלים שלו, של זיזו, לאירוויזיון לקח אותו השנה. וואי, לפחות בנתניה יש אירוויזיון לקח אותו. וזה אירוויזיון, קניונים, פה ביוקנעם שממה. חבל על הזמן. זה עייפות. דמבו! מה קרה? מה קרה? יש לי רעיון, דמבו! איזה רעיון? מה את מבינה אותי ככה? אתה יודעת מה נעשה כדי שבר וחנן יאהבו אותנו עוד נו, פעם? מה כבר יכול להיות? ויתנו לנו יחס טוב. נו. אנחנו נעשה להם סרט לחתונה, נארגן את כל החברים ואת כל המשפחה. הם לא יבואו. קדימה, מהר דמבו, אתה בא? בוא אחריי, מהר. אני בא, רגע, נו, יאללה, בוא, רגע, קדימה, יש... קדימה, קדימה. עכשיו אירוויזיון מתחיל. חברות של בר. אוי, לא ראיתי, הנה הפרצוף, וראיתי רק בטן בהתחלה. הנה, אולי הם יעזרו לנו. איזה יעזרו? זאתי עוד שנייה ממליטה, וזאתי כל מה שאכפת לה בגדים. נו יאללה, בוא נלך. תראי איזה סווג יש לך. עזוב. זהו בל, סוף סוף הגעתי לנחלה שלי, תראי מה זה. איזה נחלה דמבו, מה קרה? כוסיות, ים, שמש. אוי, נו באמת דמבו, תהיה מרוכז, אנחנו צריכים לעשות להם סרט. איזה מרוכז, אל תפריע לי עכשיו. דמבו, באמת, נו חברות, אתם חברות של בר, אתם רוצות לעשות להם סרט, נו מה קורה? הן לא רוצות. נו תאמין לי, מרוב שיזוף נשרף להן המוח. אז בוא נלך מפה. בוא נלך דמבו, נו. מה זה בל? לאיפה הגענו? אנחנו הגענו לבנות דודות חברות של בר, כל חתונה הם לעשות סרט. איזה סרט? יש פה תינוקות, לא יהיה פה סרט. אוי לא, נו מה קשור תינוק עכשיו? אוי נו. לא טוב לנו, זה לא טוב לנו תינוק, רק שבר וחנן לא יוליד לי פתאום ילד, ואז בכלל לא התייחסו אלינו. ולא התייחסו אלינו, טוב, בוא נלך, סרט לא יוצא מפה. רגע. אתה נוהג? לא, אני נוהגת. נו דמבו, אני נוהגת. איזה כיף דמבו, הגענו לתל אביב. מה, תל אביב? ולא התקשרתי לזיזו? מה קשור זיזו עכשיו? פה זה תל אביב, אתה יודע איזה סרט אפשר לעשות להם פה? זה הוליווד של ישראל. תל אביב זה הוליווד? לחיים, בנות, בוא נעשה להם סרט. לחיים, לחתונה, איזה כיף פה בתל... מה זה דמבו, יש פה כלב ענק. מי זה בברספרדי? יש פה כלב ענק, בוא נברח. תראי לאן הגענו. מה זה, לאן הגענו? מושב, שמש, ציפורים, שקט אני צריך ממך קצת. נו, אבל מה זה עוזר לנו עכשיו מושב ומרחבים? אני צריך שקט, את מריצה אותי. דמבו, מה אתה קרה? עוד גאון, פעם? אתה גאון, אבא של בר גר במושב. איזה מושב עכשיו? אז אולי שיביא לי משהו לשתות. נו, דמבו, באמת, אבא של בר וההורים שלו יכולים לעזור לנו עם הסרט. אף אחד לא יעזור לנו, תעזבי אותך סרט, תני לי לנוח קצת. אוי, נו, דמבו, באמת. מה זה, דמבו, לאן הגענו? זה מאמן הגדול זה, הגדול. מה זה מאמן הגדול? מה, הוא שחקן? שחקן קולנוע? שחקן אגדי, איזה קולנוע, שחקן כדורגל, הם עושים פה סרט בטוח. נו, דמבו, מה כדורגל עכשיו? זה לא יעזור לנו לעשות סרט. אבל הוא יעזור לנו בסרט. נו, של מי זה כף רגל הזאת? תראי, אין לו כוח בכלל. אין להם פה כוח. נו, מה עושים, דמבו? טוב, בוא נלך. אני חושב ישראלי? בוא לעשות סרט, נו. יאללה, סבא, אתה בא לעשות סרט לבר וחנן? סבא, תביא לי פה קורצונים, אני רעב מת. קדימה, תביא לי משהו לאכול. איזה נעליים יפות, אמא של בר. וואו, איזה בית גם יפה פה, איזה זאת אדריכלית? אדריכלית, יש פה טאץ'. איזה יופי. נו, קדימה, מה? תסתכל, אתה בא לעשות סרט? קדימה, עזוב, סרט לא יצא מפה. דמבו, נראה לי אתה יכול לקנות כרטיס טיסה חזרה. חבל על הזמן, איזה פדיחות יהיה לי עם זיזו. איזה פדיחה, לא סרט ולא נעליים, אף אחד לא שיתף פעולה. אפילו הרוויזיון הלך לי. מה זה, מי בדלת? היי דמבו ובל. מה יהיה איתכם? אתם ככה שבורים ושבוזים ומבואסים. בל, לא הצליח לכם הסרט? חמודים. אז בואו אני אראה לכם איך עושים את זה כמו שצריך. אתם צריכים לצלם את זה פה ואת זה פה. ואתה בורח לי לפה, וזה לא יכול להיות. חמודים שלי, שחקני כדורגל אתם כבר לא תהיו, וגם מפיקים גדולים לא תהיו, ובטח אתם יותר טובים מהשחקנים שלי, אז בואו תראו איך עושים את זה נכון. את עולה כמו שמש היושבת מעליי ורושמת בקרניה את יומי. את קרובה כמו גשם על ראשי ועל פניי
והמים שבפי לטעמי. את ואני, כן, כמו ברק ורם, עד קצווי הים. את ואני, כן, זה נשמע חזק יותר מהעולם. שנינו יום ולילה סובבים ללא לאות, זה מזה באים וזה אל זה שווים. כמו צבעי הקשת עוד נקשור ענן בחוט, ונאמר לו שמע באים ימים טובים. כי את ואני, כן, כמו ברק ורם, עד קצווי הים. את ואני, כן, זה נשמע חזק יותר מהעולם. את ואני, כן, כמו ברק ורם, עד קצווי הים. בסוף את ואני, רק את ואני, כן, זה נשמע חזק יותר מהעולם. את ואני, כן, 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 את ואני,